מה קורה אנשים, הגעתם לסרטון חדש של קלאש רויאל. אז היום נעשה משהו קצת שונה ומאוד מיוחד. אני לא חושב שעשו אותו לא בארץ ולא בעולם. אז היום נעשה ככה, אני וחברים שלי דיברנו וחשבנו שבגלל שהלג'נדרים הם פלחים אגדתיים, אז לכל אחד מגיע סיפור משלו. אז היום אני אדבר איתכם על שתי לג'נדרים שחשבתי שמגיע להם סיפור, ויהיה כנראה 5 פרקים של הסדרה הזאת, וכל פרק ידבר על 2 לג'נדרים בגלל שיש 10 לג'נדרים. אז הלג'נדרים הראשונים שלנו זה האלקטרו וויזארד, שכאן יש לי את הרמה 1 שזה לא כל כך משנה, והלמבר שיש לי את הרמה 2 שזה גם לא משנה. אוקיי, אז ככה חשבנו אוקיי, הסיפור מתחיל בכך שהאלקטרו וויזארד יש לו, הוא היה במעבדה, אוקיי? יש לו מעבדה שהוא כנראה היה מדען שהתעסק בחשמל וכל זה, וחקר את ההיסטוריה האנושית ואיך גורמים לגוף. הוא מצא את הבן אדם הזה שלא קראו לו למברדרק, קראו לו סטיבן. אז סטיבן הלך לדוקטור אלקטרונס, שזה זה, וסטיבן נבדק אצלו, וסטיבן היה בן אדם רגיל באותה תקופה. עכשיו, הדוקטור היה קצת משוגע. הוא בא לסטיבן וחיבר לו כל מיני צינורות כאלה, והוא גרם לסטיבן להרגיש מפוחד, וזה ככה שסטיבן רצה, הוא ממש הרגיש, הוא היה חודשים בבית ולא רצה לעשות שום דבר, אז הוא החליט שהוא רוצה להתאבד. אז הוא החליט לפני זה להרוג את הדוקטור המשוגע שעשה לו את כל זה. שהוא הלך למעבדה של הדוקטור לא היה שם. הדוקטור כנראה עשה את אותו ניסוי על עצמו, רק שהוא ידע שהוא בעצמו לא עמיד לכל הדברים שהוא נתן לאנשים אחרים, כמו סטיבן שהיה חסין להרבה דברים. בגלל זה, בגלל הניסויים שלו, סטיבן איבד את החסינות שלו לקור ולובש את כל האפוד הזה שהוא לובש עליו. אז סטיבן גם השתגע, כמו שאמרתי, אחרי שהוא יצא משם ורצה להתאבד. הוא בא להרוג את הדוקטור. הדוקטור לא ידע מה לעשות. הוא החליט שהוא מכבה את המערכת של כל החשמל שקורה סביבו, ושהוא עשה את זה בגלל שלסטיבן היה עדיין קרינה שיצאה ממנו באותו הזמן, אז הכל התפוצץ והוא קיבל כוחות חשמל. כן חברים, כוחות חשמל. דרך זה הוא הצליח להשיג כוחות בשביל להאט עם הזאפ שלו את סטיבן שלא הרוג אותו. סטיבן, בגלל הברקים של הדוקטור, התחיל לאבד את הזיכרון שלו, ובסופו של דבר הלך לאיזה בית נטוש ששם הוא ראה ספר, אחרי שאיבד את הזיכרון שלו, שלספר קראו The Life of the Lumberjack, שזה החיים של הלמברג'ק, ולפי זה הוא קרא לעצמו על השם למברג'ק. עכשיו, יש לו את הרייד שהוא סוחב איתו, בגלל שברגע שהוא השתגע ורצה להרוג את הדוקטור, הוא בעצמו נסע בכל העולם לחפש דוגמאות איך להיות יותר מהיר, בגלל שהדוקטור היה לו את הברקים והצליח להאט אותו כל פעם עם הזאפ המצמרר. זה אומר שהוא היה צריך דרך להפוך יותר מהר. הוא לא ידע מה לעשות, הוא היה משוגע, אני מזכיר לכם באותו הזמן. אז הוא הלך ומצא איזה מעבדה. המעבדה הייתה של מי שיצר את הפקה באותו הזמן, אבל זה לסיפור אחר. אותה מעבדה של הלם שהוא מצא הייתה הכל צינורות, וזה שהיה בהם נוזל סגול. נוזל סגול שמפליט לעצמו, שפולט קרינה וחומרים רדיואקטיביים. אותם חומרים גרמו
למברג'ק, לסטיבן שהחליט שקוראים לו למברג'ק, להשתגע סופית, ועל זה הוא קיבל, ושם הוא מצא את בקבוקון הרייג' שאיתו הוא סוחב כל הזמן, ובאותו היום הוא החליט שהוא נוקם בו סופית, ואין סיכוי ששום דבר לא יעצור אותו, כאילו אין סיכוי שמשהו יעצור אותו. אז הוא החליט לנסות את השיקוי, ושהוא זרק בקבוקון אחד לאדמה, הוא השתגע, הוא פשוט לא ידע מה הוא עושה עם עצמו. וזה כאילו הסיפור של איך הלמברג'ק קיבל את הכוחות. ועכשיו להמשך הסיפור. הלמברג'ק הגיע למקום, הוא אחרי כמה שנים שהוא השתגע, וכל פעם הוא בגלל הקרינה משתגע יותר ומחפש יותר את האלקטרו וויזארד, כלומר, את הדוקטור. אז בגלל שהוא חיפש אותו, הוא מצא אותו כאן, חברים, בזירה של קלאש רויאל שאתם מכירים, שקראו לה פעם The Arena, זה אומר הזירה, אז באנגלית, כאילו בתרגום. אז הוא החליט להשתתף בקרבות, כי הוא ראה שהדוקטור שם בקבוצה היריבה. הדוקטור היה בקבוצה של הכחולים, כי לא היה לו מה לעשות בחיים, כי הוא הרס למישהו את החיים, אז הוא החליט להתחבות ולנסות להילחם ולהרוויח כסף או משהו, או אליקסיר, לא יודע. אז בקיצור, הדוקטור באמת לא יודע מה לעשות, שהוא קלט שהלמברג'ק שם, סטיבן, נקרא לו הלמברג'ק, כאילו. אז הלמברג'ק החליט שהוא רוצה להילחם איתו. באותו הזמן האלקטרו, זאת אומרת הדוקטור והלמברג'ק התחילו לריב, בגלל שהדוקטור היה עם הכחולים והלמברג'ק היה עם האדומים, והיה ריב בין המחנות, וכך התפרצה מלחמה שבכללי הייתה אמורה להיות מסודרת עם שופטים, אבל לא. זה קרה מלחמה עד המוות, עד כל טיפת דם שנפלה מהם, והיה אלפי ברברים ומלחמה מסביב, והכל היה מוצת. אז הלמברג'ק החליט שהוא זורק את בקבוקון הרייג' האחרון שנשאר אצלו בשביל לנצח בקרב ולהרוג את הדוקטור. הדוקטור לא ידע מה לעשות, ומשם, אתם זוכרים שאמרתי שהפקה הביאה ללמברג'ק את הרייג'? אז כן, הבן של הפקה שידע שאבא שלו המציא את הרייג', אז זאת אומרת המיני פקה, כן, המיני פקה שכולכם מכירים, איפה לקח את האחריות על עצמו, לשמור עליהם, ואז ברגע שהלמברג'ק התקרב לתת מכה לגרזן הקטלני שלו לדוקטור, המיני פקה חיסל אותו, וכל בקבוקוני הרייג' שלו פשוט נשפכו ונהיה סגול מסביב לזירה. אוקיי? המיני פקה הוא זה שניצח, והדוקטור מאז נקרא האלקטרו וויזארד, בגלל שהאלקטרו בגלל האלקטרונס, והוויזארד בגלל שהוא האייס וויזארד. והוויזארד הם בעצם נפש אחת. זה כבר להסביר לסיפור אחר. אם אתם רוצים לשמוע על הסיפור על האלקטרו וויזארד, הוויזארד והאייס וויזארד, אז בבקשה תנו סאב, תנו לייק. אם נגיע בסרטון הזה